מחזור אחד בליגת העל ובליגה האנגלית מאחורינו, וזה הזמן קצת לדבר גם על איך הלך לי בליגות התחרותיות, איך הדברים הולכים, קצת מה המצב של המערכת, כי יש לנו כמה באגים קטנים שצריכים לדבר עליהם, ועוד דברים שכדאי לכם לשים לב אליהם לקראת מחזור שני, כי יש הרבה אנשים שאולי לא קראו את המפה נכון, ואפילו אני לא קראתי את המפה נכון, למרות שעשיתי על זה סרטון שבוע שעבר, וחייב לדבר על השינויים שהולכים להשפיע על כל אחד ואחד ממי שמשחק. ונתחיל קודם כל מהפנטזי הקלאסי. החל מהמחזור הקרוב שימו לב שיש לכם גם מחזור כפול בליגת העל, אבל בעיקר שהדדליין שונה לשעה וחצי לפני פתיחת המחזור. הסיבה היא שאנחנו מיישרים קו גם מה שעושים בפנטזי פרמייר ליג, שזה בעצם הטופ בעיניי של הפנטזי בעולם, ובשביל ליישר קו שכולם לא יוכלו לראות חלק מהרכיבים של הקבוצות ולהכין את הקבוצה שלהם או לעשות חילופים לפי זה, אלא יצטרכו לקבל החלטה מראש. זה גם מטיב עם אנשים שהם שומרי שבת, שאני יודע שיש לא מעט כאלו שאוהבים ורוצים לשחק בפנטזי. אז זה הדבר הראשון. דבר שני, שימו לב שיש לנו במחזור השני כאן מחזור כפול בליגת העל. זאת אומרת שהפועל באר שבע והפועל חיפה, הפועל תל אביב ובית"ר ירושלים משחקות שני משחקים. לכל מי ששאל מהמחזור הקודם, האם ברגע שהוא הרכיב שחקנים מביתר, מהפועל תל אביב ומהפועל באר שבע, האם הוא יקבל את הנקודות רטרואקטיבית? אז לא. שני המשחקים שישוחקו במחזור הזה יהיו ניקוד כפול, ולכן שווה לכם להפעיל כאן איזשהו צ'יפ. וכאן חשוב לי להגיד שאני שיניתי גישה לחלוטין, כי בשבוע שעבר אמרתי ותכננתי בשבוע הזה לעשות פרי היט, אבל יש פה שינוי לגמרי שאפילו אני לא ירדתי עד הסוף לעובי הקורה בתכנון כאן, כי גם אני עדיין לומד את המשחק בפעם הראשונה. אז קודם כל אני הפעלתי ווילד קארד ולא פרי היט, והסיבה היא מאוד חשובה, ואני רוצה בגלל זה להעלות את הסרטון הזה ביום חמישי. שימו לב, יש לנו עליות וירידות מחירים, כמו שכבר הספקתי להגיד. למי ששמע או לא שמע, אני רוצה להזכיר, בכל שבוע בכל הליגות יהיו 10 שחקנים שהכי הרבה הוסיפו אותם לסגל, וה10 שחקנים האלה הולכים לעלות במחיר. השלושה הראשונים יעלו ב-0.2, השבעה האחרים ב-0.1. בנוסף יש 10 שחקנים שזורקים אותם, מעיפים אותם הכי הרבה מהקבוצה, הם הולכים לרדת. עם אותה לוגיקה, השלושה שנזרקו הכי הרבה יורדים 0.2, והשבעה הנוספים 0.1. ולכן שאני הסתכלתי על הסגל שלי מהשבוע שעבר, יש לי כאן כמה שחקנים שבניתי עליהם, כמו אבישי כהן, אבל הוא צפוי לרדת 0.1. זאת אומרת שאם אני עושה פרי היט השבוע והוא חוזר אליי לסגל בשבוע הבא, אני מפסיד עליו כסף. כנ"ל גם אגב שחקן כמו דור פרץ, כבש לו שער, אבל הרבה זורקים אותו כי עכשיו עושים מלא ווילד קארדים והרבה מוציאים אותו מהרכב, אז הוא הולך לרדת 0.1. דאבו שבניתי עליו מאוד לטווח הארוך, גם כן אחד הנזרקים שהולך לרדת 0.2. כנ"ל גם עוז בילו. אז מה שאני הולך לעשות, אני בינתיים הולך להיפטר מהם. למה? כדי להרוויח קודם כל את הכסף בווילד קארד, להביא את השחקנים שהולכים לעלות, שהשחקנים האלה זה אסף צור בשער, כן, 0.1 הוא אמור לעלות. אתם יכולים לראות את זה אגב גם באתר וגם באפליקציה, את מה שאני מראה לכם כאן. צ'יקו, אני אפילו שוקל לזרוק את רוי רביבו, כי רוי רביבו גם גבולי, אבל יכול להיות שהוא הולך לרדת במחיר, למרות שהוא נתן משחק מצוין, פשוט כי במחזור הקרוב יש לו את מכבי חיפה. אז אני אומר, אני צריך לבחור איזה שחקן אחד או שני שחקנים שכדאי לי לוותר עליהם שבועיים הקרובים, ולהביא אותם עוד שבוע עוד שבועיים, שהמחיר שלהם יהיה דווקא יותר זול, אז אני מרוויח כאן משני הכיוונים. ולכן אני בשלב הזה לא יכול לוותר על הווילד קארד, פשוט כי אני הולך להפסיד הרבה מאוד כסף, ואני מעדיף להרוויח את הכסף הזה להמשך העונה אם אני עושה את הווילד קארד כרגע, ואני קופץ על כל השחקנים שמוסיפים אותם לסגל. אצילי, טוריאל, אלון תורג'מן, אפילו ברוניניו אגב כרגע צפוי לרדת במחיר ב-0.2. אז צריכים לעשות את הכלכלת מחירים הזאת ולחשוב איזה כסף כן שווה לי להפסיד וכמה, כי הכסף הזה בסוף נלקח איתי להמשך העונה, ואם יש שחקנים שימשיכו לעלות במחיר, כמובן שזה לא אינסופי, אבל אם יש שחקנים שימשיכו לעלות במחיר, אז כן אני צריך לעשות את החושבים האלה לטווח הארוך בשביל להשיג כמה שיותר כסף, בשביל שיהיה לי כמה שיותר גמישות בסגל להמשך העונה. שבסוף אני גם רוצה לסייג, כי אני רוצה גם להרוויח את המחזור הכפול של חלק מהשחקנים כאן, וכרגע לפחות על פי הבחירת הרכב הזאתי מרוויח משחק כפול מ7 שחקנים. זה כמובן עוד ישתנה, אני עוד ישנה את הסגל שלי ושחק איתו, אבל זאת לפחות התפיסה שלי כרגע לקראת ההמשך. אגב, זה משהו שעשיתי השבוע גם במחזור שלי בליגה, ואפשר לראות שמבחינת הכסף שיש לי, העברות שיש לי, יש לי בבנק 101.3 מיליון. וזה כסף שאני עוד אעזר בו, אבל אני בטוח עוד הולך לאבד או להרוויח כאן חלק מהכספים. פשוט היה לי חשוב לעשות את הווילד קארד הראשוני הזה, כי הרבה שחקנים נגיד נפטרו משחקנים שהם הרימו במחזור הראשון. גם אני נגיד הרמתי את גרימלדו לפני שהוא ירד 0.2, עשיתי את הווילד קארד הזה, זה היה חובה. קשה אחר כך לפגוע עם שחקנים שמרימים אותם כל כך הרבה ולהגיע לכל כך הרבה עליית שווי סגל בצורה כל כך מהירה כמו עם הווילד קארד הראשוני המהיר. לגבי הליגה האנגלית עשיתי 52 נקודות, שזה קצת מעל הממוצע, זה סבבה, זה נחמד, אבל אם אני צריך להסתכל על זה לקראת השבוע הקרוב, כרגע אני בעד לא לעשות יותר מדי שינויים. אגב,
גם ב-FPL הרגיל, אני בעד לא לעשות כרגע איזשהו שינוי, למרות שבדיוק כמו ב-FPL הרגיל, כרגע כולם קופצים על דה קרויפר ועל מי שעשה הרבה נקודות במחזור הראשון, ודה קרויפר באמת משחק בעמדה מאוד מאוד התקפית. הם שיחקו נגד וילה מאוד חלשה במחזור הראשון, מאוד לא הרשימה, ויכול להיות שאני אצטער על זה שאני לא מרים אותו, אבל אני כרגע עדיין לא קופץ עליו ולא קופץ לזרוק את החילוף הראשון שלי כבר על ההתחלה. כנ"ל גם לגבי סובוסליי, שאני בכוונה לא הכנסתי אותו בשתי הקבוצות שלי, גם פה וגם ב-FPL, והאמת שאחרי שראיתי את המשחק הראשון, אני משוכנע עליו שהוא צריך להיות בסגל, גם הוא וגם כל פלמר שאני מאוד מאוד רציתי לשים אותו בסגל הראשוני שלי, ומצטער על זה שלא, ואני בטוח שאם ברונו לא נותן לי איזה שהם החזרים במשחק הקרוב, אני הולך להעיף אותו ולעבור לפלמר ולסובוסליי. העובדה שסובוסליי לקח פשוט את הפנדל בדקה האחרונה במשחק נגד ניוקאסל לעשות את זה 2-2, זה מה שהכריע את הסוגיה. אני שמתי את איסק כי אני גם מאמין באיסק וגם אני חושב שהוא שווה יותר מאשר המחיר שלו, והוא גם הגיע לשערים צפויים טובים, 1.1, אני קונה את זה כל פעם, הוא בסוף יסיים גם עם השערים, הוא גם ישים שערים. אבל אם עד עכשיו לא הייתי בטוח אם הוא הולך לבעוט פנדלים או לא, עכשיו יש לנו את התשובה וסובוסליי חייב להיות בהרכב שלי. מכאן נקנח בליגות התחרותיות, ואני קצת התבאסתי, אני חייב להגיד לכם במהלך הדרפטים, כי חלק מהאנשים הגיעו קצת באיחור וכן הלאה, וזה קצת חרה לי, אבל אני שמח לראות שחלק לא קטן, לא מבוטל מהאנשים, למרות שהגיעו באיחור, עדיין מתייחסים לקבוצה שלהם ברצינות כרגע, עושים את העברות. וכאן יש לי צריך לעתור ולהגיד לכל מי שמשחק דראפט, יש שני באגים קטנים שחשוב שתדעו גם איך לטפל בהם במידת הצורך. והם נוגעים בעיקר לליגה האנגלית והספרדית כרגע. הראשון זה ברגע שיש לכם שחקן ב-IL, בעמדת פצוע או ב-IL+, והשחקן עברי, כרגע אי אפשר להעביר אותו פנימה, כי אי אפשר לזרוק את אחד מהשחקנים, אז אי אפשר לשים ביד. הפתרון הוא מאוד פשוט והוא אצלנו, אבל אנחנו מחכים שתעלה גרסה חדשה אצל אפל. אני לא אעלה אתכם בדיוק למה גם בפרטים הטכניים, אבל אנחנו מחכים שהגרסה תעלה בשביל להעלות אותה גם באתר, גם באפל, גם באנדרואיד במקביל, כי הגרסה הזאת אמורה לכלול גם את ליגת האלופות ואת היורוליג שייכנסו לתוך המערכת שלנו, ועד שזה לא קורה, אנחנו לא יכולים לדחוף את העדכון ואת התיקוני באגים, כי אם אנחנו דוחפים את זה בחלק מהמערכות, זה יקריס את המערכת למי שנמצא באייפון, כי האייפון תמיד לוקח לו הרבה יותר זמן לעשות את הריוויו. אפל בעייתיים בהיבט הזה, לצערנו זה לא משהו שהוא בשליטתנו. בינתיים, זמנית, אם יש לכם העברה של מישהו מה-IL וכן הלאה, או זריקה שאתם רוצים לעשות בזמן שהחלון לא פתוח, אתם יכולים להגיד לנו, ואנחנו נעשה לכם אותה ידנית. זה מי שנמצא בליגות שהן פומביות או תחרותיות. מי שנמצא בליגה עם קומישיונר, הקומישיונר יכול לעשות לכם את אותה העברה גם כן. יש לו את כל האפשרויות, ההגדרות פה של הליגה. הבאג השני שהוא גם אצלנו ואנחנו מחכים גם לעדכון גרסה בשביל לדחוף אותו, זה הבאג שבו אתם רואים תוצאה שונה בין התוצאה במצ'אפ שלכם לבין התוצאה במסך הליגה בטבלה. זה נוצר בגלל שיש איזשהו סטאט קורקשן, תיקוני נתונים שנעשים אחרי משחקים שמוודאים את הנתונים עצמם בשביל לוודא שהכל מדויק עד הסוף, וזה מתעדכן יום למחרת, וגם את זה אנחנו לא מעלים עדיין בגלל מה שאמרתי על אפל, אבל ברגע שזה יעלה זה ייפטר רוחבית לכולם, ואתם גם תוכלו לעשות דרופים לשחקנים מתי שאתם רוצים, וגם כל הנתונים יסתנכרנו ויתעדכנו בלייב על המסך. כנ"ל גם לגבי נתונים במובייל שהיו משתכפלים, גם הדבר הזה נפתר, בעדכון הקרוב הכל ייפטר בצורה רוחבית. ומכאן נעבור לאיך הלך לי בשבוע הזה. אז בשבוע הראשון בליגה התחרותית של הפרמייר ליג, פגשתי את עידו לוי וזה היה צמוד מאוד. אני ניצחתי בשערים עם 3 שערים שקיבלתי גם מגונזלו גרסיה, שלדעתי הוא אחלה הרמה שלי, סובוסליי וגוורדיול. הפסדתי 2-1 באסיסטים, היה לי אסיסט אחד של אבן נילסון שהיה מבחינתי בונוס מטורף, אבל גם חרבנבך נתן לו אסיסט מהצד השני, וגם וויליאם אוסולה נתן לו את הנקודה כאן על האסיסטים, ובעיטות למסגרת אני ניצחתי. זה היה הרבה יותר צמוד ממה שזה נראה, וגם כאן הבעיטה הקטנה החשובה הזאת של סובוסליי הייתה מאוד מאוד קריטית. שימו לב שכל בעיטה שלי למסגרת גם הלכה פנימה. הפסדתי במסירת מפתח אחת, מה שגרם לי קצת לחשוב איך אני מחזק פה את המסירות מפתח גם לקראת ההמשך, כי 7 מסירות מפתח בעיניי זה מעט מאוד לסגל כמו שלי. בשביל זה גם הבאתי את ג'יימס מדיסון, אבל הוא לא תרם לי בהיבט הזה והוא גם נפצע, אז אני אעיף אותו השבוע. מסירות מדויקות אני ניצחתי בפאר, דפקון ניצחתי ב10 דפקונים, והשוער שלי לא הביא עצירה אחת ורבוכן לא עצר, כי הם שיחקו נגד אסטון וילה והם פשוט פירקו אותם. אסטון וילה לא הגיעו לשער שלהם בכלל. מה שאני כן מאוד מבסוט זה שלמרות שחלק מהאנשים באמת לא הגיעו לדראפט עצמו, הם עדיין לוקחים את הקבוצות שלהם ברצינות מקסימלית, ואני רואה פה הרמות ואנשים שבאמת עושים עסקאות ומציעים עסקאות. גם קיבלתי כמה הצעות לעסקאות שסירבתי עליהם, אבל עסקה אחת שכן לקחתי, באמת שאני הצעתי אותה, זה מרקוס רשפורד על ריאן. אני מאוד מאמין בריאן, הילד של בורנמוט הברזילאי. אמנם היה לו מצ'אפ משחק ראשון קשה נגד מנצ'סטר סיטי, לטווח הארוך אני חושב שהוא יהיה לי יותר טוב מאשר רשפורד. בליגה התחרותית של ליגת העל, אני בשבוע הראשון פגשתי וידעתי שאני הולך לפגוש מישהו שעשה סוג של פאנט על המחזור הראשון, מתן קוגן, שפשוט זרק את המחזור הראשון כי הוא הביא פה הרבה מאוד שחקנים שמשחקים במחזור השני. הוא יהיה מאוד חזק ויהיה קשה מאוד לפגוש אותו במחזור השני, אבל כאן ניצחתי 6-0 מוחץ, כשבעצם לא שיחקו אצלו יותר מדי שחקנים. היחיד שנתן לו איזושהי תפוקה זה סוקלר ששחט פנדל וקיבל על זה אסיסט, אבל חוץ מזה הוא הפסיד מראש את עמדת השוער כי השוער שלו לא שיחק. מסירות מדויקות עדיין אפשר לנצח, גם בעיטות למסגרת עדיין אפשר לנצח
לנצח בסיטואציה כזאת, אבל כל השאר זה היה די חד משמעי. אני בסיבוב השני, נכון לרגע זה מאוד מתלבט לגבי את מי אני אשים, כי אמיר גנח לא שיחק עם הפועל באר שבע בליגת האלופות, וזה דווקא אומר לי שיכול להיות שהוא כן יקבל הזדמנות בליגה בשני המשחקים נגד הפועל רמת גן והפועל תל אביב. את בתאי ולונביק הורדתי לספסל, גם את אוקלידס של הפועל פתח תקווה, ושמתי כאן את נובקוביץ' שהרמתי אותו מהשוק החופשי. הוא קיבל רק 21 דקות במשחק הקודם, אבל לטווח הארוך נראה לי שאם הוא יקבל את הדקות מכבי חיפה, במיוחד אם מלמד עכשיו עוזב, כן זה שחקן ששווה להשקיע בו ולהשאיר אותו. וגם כאן אגב ניצלתי את זה שאני משחק נגד מישהו שבשבוע הראשון לא היה לו הרבה משחקים, וכבר עשיתי מראש עסקאות השחקנים שיטיבו איתי במחזור השני. לדוגמה, הבאתי לו את דולב חזיזה בשביל שירוויח במחזור הקרוב, ואני לקחתי את נאור סבג שלא משחק במחזור הראשון אבל משחק כפול במחזור השני, למרות שזה מצ'אפים מאוד קשים, הפועל תל אביב והפועל באר שבע. אני מאמין שלהביא את סבג כרגע, גם לקבל ממנו מחזור כפול וגם אחר כך, אני מאוד מאמין שהוא די נעוץ בהרכב בהפועל חיפה, והוא כבר עבר שני משחקים קשים של הפועל תל אביב והפועל באר שבע. רוב המצ'אפים שלו משם יהיו מצ'אפים יחסית סבירים. ובנוסף עשיתי העברה שיכול להיות שאני אתחרט עליה, אבל העברתי לבן חמו את גיא בעדש שלא נתן תפוקה יותר מדי במחזור הראשון, אבל אני כן מאוד מאמין בפוטנציאל של בעדש, ואת מיימבו שזה שחקן בעיניי מההגנה שהיא טופ, והבאתי את בצ'ו שהוא בעיניי דפקוניסט מצוין, הוא גם מוסר טוב, ואת אמיר גנח בהמשך למה שאמרתי גם מקודם, במיוחד בגלל שלהפועל באר שבע הולכת להיות עונה ארוכה, אז להביא שחקן כמו גנח יכול להיות נכס במיוחד בשוק הישראלי בליגת העל. מקסימום אם לא, אני לא רואה הרבה הבדל בין גנח לבין גיא בדש, בוא נגיד את זה ככה, אז אני רואה ששניהם במובן מסוים הם סיכון. ובליגה נוספת שאני משחק עם חברים, ניצחתי פה, שימו לב, מחזור שבו היה 4-3 לאורך כל אורכו, הוא ניצח אותי בעצירת שוער אחת, 5 דפקונים, אני ניצחתי אותו במסירות מפתח משמעותית, אבל על בעיטה אחרונה שניבטה למסגרת על ידי שחקן שלי מצ'לסי ושחקן שלו מפולאם במשחק האחרון, הכריע פה את המאצ'אפ. ואני אומנם משוחד, אבל אני חייב להגיד שכשבניתי את הקטגוריות, במיוחד את 7 קטגוריות, ישבתי על זה הרבה בשביל למצוא את הבלנס, איפה יש את המשחקיות וכיף לעקוב אחרי המשחק בלייב, על דברים שהם מאוד ברורים ויזואלית, שאתה רואה אותם ואתה יודע לעקוב אחרי המשחק ולראות מה אתה מקבל ומה אתה לא מקבל. ואני לפחות במחזור הראשון מאוד שמחתי ומאוד נהניתי. אז אני אשמח לשמוע גם את התגובות שלכם אם הגעתם עד לכאן. פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ אם אתם רוצים עוד כאלה, ואני אעשה עוד סרטונים כאלה בהמשך השנה. תודה רבה שצפיתם, עם ישראל חי, יאללה ביי.